פרשת תרומה שנקרא בשבת בעזרת השם עוסקת בהרחבה רבה בפירוט גדול בכלים של המשכן וגם במשכן עצמו. יש הרבה מה לעיין בפרטים, המשמעויות גם של הכלים וגם של המבנה עצמו של המשכן. לא נצליח לעסוק במסגרת הזאת בכל המרכיבים. במשכן עצמו, בתוך המשכן, התורה מתחילה את פרשת תרומה בשלושה כלים. הכלי הכי פנימי בקודש הקודשים הוא אהרון. ובתוך המשכן עצמו ישנם שני כלים שעומדים זה מול זה. המנורה והשולחן. כלים שבמבט ראשון לא ברור במה עניינם. הארון יש לו תפקיד, הוא בתוכו נמצאים הלוחות, לוחות הברית, קודש קודשים ניתנו משמיים, הארון צריך לשמור שם את הלוחות במקום מכובד ועליון. אבל המנורה והשולחן, מה עניינם? השולחן מאוד מוזר. מניחים על השולחן, שולחן הוא מאוד יפה, מכובד. הוא נמצא בתוך ההיכל, בתוך בית המקדש עצמו. מניחים עליו כל שבת לחם. והלחם הזה פשוט נשאר עליו. לא מקרבים עליו קורבנות, לא מתרחשת שם איזו התרחשות, לא כלום. לא, אין עבודה עם השולחן. מניחים עליו לחם לשבוע. ואחרי שבוע שלם, שבת הבאה, פשוט לוקחים את הלחם שם. ואוכלים אותו ושמים חדש. או שמים חדש ואוכלים. שולחן הזה, כל הזמן רק פשוט נמצא עליו לחם. זה הכל. מה זה הדבר הזה? שיש לחם שנמצא על שולחן כל הזמן, בלי הפסקה. ופעם בשבוע, בשבת, מחליפים. לוקחים את הלחם, אוכלים, שמים לחם חדש. מה קורה שם? מה זה הדבר הזה? המנורה, בהרבה מובנים, היא שונה מאוד מהשולחן. שולחן בנוי מעצים, מצופה זהב. המנורה היא כולה מקשה זהב. מאוד יפה, מנורה מקושטת, עם כפתורים. מאוד מאוד יפה. ויש בה נרות. שמה הנרות? גם לא ברור שמה הנרות, כי מתי מדליקים את המנורה? לקראת הלילה, כן? לקראת הערב, מדליקים את המנורה, יוצאים מהמקדש, נועלים. אף אחד לא נמצא בלילה בית המקדש. בית המקדש בלילה, אף אחד לא נכנס שם כי אין למה להיכנס. אז מדליקים מנורה, ממש פעולה אחת האחרונות שעושים, אני חושב אחת אולי האחרונה שעושים בית המקדש ביום, מדליקים את הנרות, יופי, הכל דולק יפה יפה, יוצאים החוצה, נועלים. כל הלילה הנרות דולקים, ואף אחד לא רואה אותם, ולא נהנה מהאור שלהם, וגם כמובן הקדוש ברוך הוא לא צריך את האור של הנרות. אז למה הדלקת את הנרות? ולהבדיל מהשולחן, שפעם בשבוע רק פשוט לוקחים את החלות, במנורה מתעסקים הרבה. צריך להחליף כל יום את הפתילות, וכל יום לשים שמן חדש. התעסקות. הרבה התעסקות עם הניקיון ועם הזה, וזה מאוד מאוד יפה, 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 ונרות דולקים יפים, ויש הלכה בדיוק איך לגנות, הכל מאוד יפה, ומתעסקים המון התעסקות, ולרקות את הפתילות וזה, אבל אף אחד לא נהנה מזה. אף אחד לא רואה את המנורה דולקת, זה, לא מה... זה נשאר שם בפנים, חושך לילה, סוגרים, מה זה השולחן והמנורה? אהרון, אני מבין, הוא היחסון של המחסן בתוכו את הלוחות, בחוץ המזבח. האנשים מקריבים, קורבנות, עובדים, זה נושא להבין גם את המזבח. קורה שם משהו, עובדים. מה קורה שם עם השולחן והמנורה? מנורה בדרום ושולחן בצפון. ובפרשת ויקל נקרא שצריך שהם יהיו
זה נוכח זה, הם חייבים להיות אחד מול השני. המנורה נוכח השולחן. ברוך אתה ה' מלך העולם שהכל נהיה מדברו. החברה האנושית כולה, כל החברה האנושית עומדת על שני עמודים. כל מקום בעולם, כל תרבות, יותר נכון כל אומה, כל אומה, כל חברה עומדת על שני עמודים. העמוד אחד זה העמוד הכלכלי, ועמוד אחד זה העמוד התרבותי. כל חברה, כל משפחה, כל אדם. הקיום שלנו, גוף ונפש, אנחנו זקוקים לקיום כלכלי, גוף, אנחנו זקוקים למזון תרבותי, נפש. כל אדם. אדם צריך אוכל ובית ובגדים, צריך כלכלה, תעשייה, כלכלה. והוא צריך תרבות. תרבות זה ספרות, אומנות, פילוסופיה וערכים, תרבות. החיים האנושיים תמיד מורכבים משניים. והדבר הדחוף ביותר, או הפנימי ביותר, זה לברר לעצמנו מהי כלכלה של עם ישראל ומהי תרבות של עם ישראל. לא צריך להתערב בכלכלה. כלכלה זה דבר מאוד מעניין. אנחנו לא, התורה לא מאוד מתערבת בכלכלה. איך אתה, כלכלה מתנהלת? מתנהלת. לא כתוב בתורה איך, במה צריך להשקיע, בלא להשקיע, בתעשייה, בחקלאות, באיזה סוג תעשייה, הייטק, לא הייטק, לא כתוב. האם לעודד שוק חופשי, האם לעודד תעשייה, שוק יותר, של התערבות של מדינית של הממשלה, ימין, התורה לא אומרת. לעשות ככה, פיקוח מחירים, לא לעשות פיקוח מחירים, התורה לא מאוד מתערבת. התורה לא מנחה איך עושים כלכלה. זה עובד. כלכלה עובדת. אל תתערב. לא צריך להתערב. אז מה זה כלכלה ישראלית? כלכלה. לא יודע, תראה איך זה עובד. מה, איך, תחבורה, תעשייה, חקלאות, אוצר. לומדים כלכלה וכל ההשקעות של, המשמעויות של הכלכלה. מה יהודי בזה? יש שני יסודות שהם עושים את הכלכלה לכלכלה של עם ישראל. כל השבוע תורה אף אחד לא נוגע בזה. אין מה לגעת. זה נמצא שם, על השולחן. אל תיגע. תן לזה לצמוח, זה עשוי מעץ. צמיחה, שיצמח. הדברים יסתדרו. שבת. ביום השביעי נעצר. לוקחים את הלחם, כל השולחן הזה הוא בשביל הלחם. כל ההתרחשות, לוקחים את הלחם, מוצאים אותו מהשולחן בשביל הלחם. מה משהו קורה בשבת? ביום השבת יערכנו. כלכלה ישראלית, התורה לא מתערבת בכלכלה, זולת דבר אחד. שבת. שבת לא תעשה מלאכה. זה התערבות כלכלית. אין מסחר, אין תעשייה, אין חקלאות, אין תחבורה, אין חיים כלכליים, שבת. האמירה החשובה ביותר, המרכזית של התורה ביחס לכלכלה הלאומית וגם האישית, שיש יום אחד בשבוע שכל עם ישראל כולו לא מתעסק עם כלכלה. לא מתעסקים עם כלכלה. אז במה כן מתעסקים? יום אחד בשבוע לא מתעסקים עם כלכלה. זאת האמירה העיקרית, מה זה כלכלה ישראלית. מוציאים בשבת את הלחם. איך נקרא הלחם של השולחן? ושמת על השולחן לחם פנים. לפניי תמיד. הלחם של השולחן, לחם מיוחד, כל השבוע אנחנו לא שמים מלב אליו,
בשבת מוציאים את הלחם מהשולחן, ושמים לב שהלחם הזה קוראים לו לחם הפנים. לא לחם סתם, לחם הפנים. זה מיוחד הביטוי הזה. נכון? לא אומרים לחם השחור, לא אומרים לחם הלבן, לחם האנג'ל. לא אומרים ככה, נכון? לחם הפנים. זה משהו מיוחד. בתורה כתוב לחם פנים, חזל אומרים לחם הפנים. למה אומרים חזל? מה זה נקרא לחנים? שיש לו פנים. זאת אומרת, הלחם עשוי בצורה כזאת, שהוא כאילו יש לו פנים. קצת כאילו מקופל כדי, מקופל כזה בצורה, שכאילו יש לו איזה, כמו איזה פנים כאלו, כמו איזה ראש. יש לו איזה, הוא אומר משהו. שבת, זה פעם בשבוע שלא עוסקים בכלכלה. אתה יודע למה? כי יש צורך לעסוק בפנים. כלכלה עלולה להשכיח מאיתנו את הדבר שנקרא פנים. מה זה פנים? מאחורי המספרים יש פנים, יש בני אדם. מאחורי הנתונים, הגרפים, הצמיחה, יש פנים. יש עובדים, יש שכירים, יש מעסיקים, יש נהגים, יש פנים. כל השבוע האדם יכול להיות לשכוח את הפנים שלו בכלל. מי אתה? מה הפנים שלך? מי אתה? מי אתה? אני נהג, אני שומר, אני מהנדס. זה לא נכון. אתה לא מהנדס. אתה לא טכנאי מחשבים. זה לא אתה. זה המקצוע שלך. זה הפרנסה שלך. חשוב, זה לא אתה. יש לך פנים, אדוני. מי זה הפנים שלך? מי אתה? שבת. פעם בשבוע, כלכלה ישראלית, כלכלה שלמה. מדינה שלמה, עם שלם. עם שלם פעם בשבוע עוזב את הכלכלה כדי להיפגש עם הפנים, עם הפנים שלו, של עצמו, של השכן, של כולם, עם הפנים, הפנים שלנו. פני שבת נקבלה, פני שבת. חז"ל אומרים על יעקב אבינו, ויחן את פני העיר. הוא מגיע לשכם, ויחן את פני העיר. דעה אחת, מה זה ויחן את פני העיר? תיקן להם שווקים. תיקן להם מטבע, כלכלה. ויחן את פני העיר, קבע תחומי שבת. אומר להם כלכלה, כלכלה, שווקים, מעולה, מטבע, מצוין. פני העיר, פנים. פנים זה יעקב אבינו. ואכלתי חן נחלת יעקב, יעקב, מה יעקב אבינו? מה זה? הפנים של יעקב נמצאות על כיסא הכבוד, כתוב. חקוקה, פני תם, צורת תם חקוקה על כיסא, ויש לך פנים. אנשים, תזכרו, יש מישהו שם. בבית, בשבת, כולם הולכים בבית הכנסת, כולם נפגשים אחד עם השני, ולא נפגשים עם הצד הכלכלי שלך. שלום אדוני, שבת שלום. מי אתה אדוני? קוראים לי שמעון. מה, אסור לדבר על מה שעוסקים. ומה אתה עובד? לא, בשבת. מה אתה עובד? מה, קניות, תחבור? אז על מה נדבר? לא כלכלה, לא. לא מדברים. מדבר דבר. אז על מה נדבר? עליי. תפסיק לדבר על הכלכלה. עליי, אני פה, אני. הלו, אני כאן. כל השבוע מדברים על ה... לא איתי, לא עליי. אני, הפנים שלי לא מעניינות בכלל. לא אני, לא הפנים שלי, הפנים שלי. שבת. כל השבוע הלחן נמצא על השולחן. יש התעסקות, ברכה. אתה יודע למה יש ברכה בלחם? אתה יודע למה יש ברכה בכלכלה הישראלית? בגלל שהיא שומרת שבת. יש ברכה, אל תלא צריך שוב שום דבר, אל תתערב, יהיה ברכה. ברכה שוריה בעיסה, הלחם הזה נשאר חם כיום מלקחו. אתה יודע למה? כי פעם בשבוע לא מתעסקים בכלכלה. כלום. אז מה מתעסקים? בפנים. יש אנשים, יש עם. יש רצונות, יש רגשות, יש משפחה, יש הקדוש ברוך הוא, יש תפילות, יש מלא עולמות, פנים. כולם חשובים, בני מלאכים, כולם בני מלאכים. פני שבת נקבלה. כשאדם נפגש עם שבת, כל הכלכלה שלו תיראה אחרת.
כשעם שלם פעם בשבוע נפגש עם הפנים שלו, אל תדאג, כל השבוע זה כבר ייראה אחרת. הוא נפגש עם הפנים, עם הפנים של האנשים, פנים של עצמו, עם פנים של הקדוש ברוך הוא, נפגש עם פני שבת, אז כל הכלכלה שלו תראה אחרת, הוא לא יעשוק ולא יגזול, הוא ישלם שכר שכיר, והוא לא יקח ריבי, הכל יסתדר כבר. הכל יהיה בסדר, כי הוא, יש לו, יש פנים. הוא לא יראה מספרים מולו, הוא לא יראה שכיר זה, הוא רואה, יש פה מישהו, רובן, יש פה בן אדם, יש פה אנשים, יש לנו פנים, יש לנו, אנחנו נפגשים אחד עם השני, אנחנו עולם שלם יש בינינו, שהוא לא רק העולם הכלכלי. הרוצה לעשיר יצפין. מה זה להצפין בעברית? להחפיא. להתעסק בנסתר, בצפון. במה שאי אפשר לספור. במה שאי אפשר להדון. זה לא, לא, זה לא, זה לא מספרים. משהו אחר. ברכה. ברחוב במן. בשבת אל תצאו. תשארו בבית. נו, ומה יהיה? תראו, הכל יהיה בסדר. דווקא אתם עוסקים בצפון, בפנים של האדם, בפנימיות, בפנים. אתם תראו, כל הסתדר, ברכה תהיה שלמה, ברכה שלמה תהיה בעולם שלכם. זה אמירה לאומית, אמירה של כלל ישראל. ברוך השם, אנחנו זוכים להיות במדינת ישראל. מדינת ישראל, מדינה שומרת שבת. מדינת ישראל כמדינה היא מדינה שומרת שבת, זה קידוש השם גדול. כל המשרדי הממשלה סגורים בשבת. עיריות, מועצות מקומיות, בנקים, דואר, סגור בשבת. כל זה, בתי ספר, אוניברסיטאות, מכללות, סגור בשבת. איזה קידוש השם גדול. איזה ברכה שורה במדינת ישראל, ברכה כלכלית, בזכות שעם ישראל שומר שבת. ששומרים שבת, מדינה עם ישראל, מדינת ישראל היא מדינה שומרת שבת. ועוד כהנה וכהנה, עוד תוסיף ותעלה עוד ועוד בשמירת שבת, כמדינה בעזרת השם. עוד ועוד. זה קידוש השם. אין. אין בורסה בשבת. לא עובד הבורסה. אין בנקים. אין זה שבת. פנים. עכשיו פנים. פני השם, הקדוש ברוך הוא, מאיר פניו. חברה ויחיד צריכים גם תרבות. אי אפשר רק חיי כלכלה, צריכים חיי תרבות. חיי תרבות הם חיים מאוד מאוד מגוונים. מאוד צריכים, יש המון אסתטיקה והמון יופי והדר. יש בה תרבות גם עניין של חוכמה וגם רגשות. ובתרבות יש ספרות ואומנות. ולשון, ומשפט, ופילוסופיה, וחינוך, ורג... עולמות, עולמות, תרבות. חייבים תרבות. מה נותנת לך תרבות? תכלס, מה זה נותן לך? מה, אוכלים את זה, שותים את זה, מתחממים מזה? מה, זה יעיל? זה לא יעיל, תרבות זה דבר לא יעיל. שמה צריך תרבות? למה? תרבות זה האור של החיים. צריך אור. אדם לא יכול, אדם יש לו נפש, אדם צריך אור, אדם צריך, יש לו צרכים נפשיים ורגשיים של זהות, של משמעות, של תוכן, של משהו שירומם את רוחו וייתן לו גודל וייתן לו, יזכיר לו מי הוא, יעורר לו את נשמתו, יעורר את צלם אלוהים שבקרבו, אדם זקוק לתרבות. אדם זקוק לתרבות, זה לא צורך שימושי, זה לא צורך פרגמטי. לא עושים עם זה משהו. זה מאיר לך את החיים מבפנים, זה תרבות, אנחנו צריכים תרבות. כל היום אתה עובד, אתה חוזר, גומר יום עבודה, אתה הולך בערב הביתה, אתה צריך תרבות. אדם צריך תרבות. אדם צריך עולם שלם שיתן לו אוויר, ייתן לו אור בחיים. זה לא שימושי. שעשה את החיים יפים ומהירים. אני עכשיו, יום שישי האחרון, שמעתי כמה וכמה פעמים, שהיה שיר יפה עכשיו של משפחת רזאל. את
צדיקים, היו חברים, חברים טובים. שרים, שרים ביחד. אחת שאלתי מת השם, אותה בקש. שמעתם את השיר הזה? אני עושה פרסומת, זה בסדר? מותר. אחר כך אנחנו, יונתן ואני, סוגרים כמה דברים. איזה מתקסים. אתה שומע אותם שרים. אחת שאלתי מת השם, אותה בקש, הבטיח את השם כל ימי חיי. מה קרה? קרה פה משהו מעשי? מה, אתה לא יודע להסביר, אבל הם מצליחים לעורר לך משהו עדין ואצילי בנפש. איך הם עושים את זה? פלא. איך המנגינה מצליחה לחדור לך, להדליק לך להבה בפנים. להדליק לך איזה נר בפנים, שאומר אני רוצה משהו יותר עדין ויותר אצילי. איך הם מדליקים את זה? מדהים. זה תרבות. זה צובע לך את כל החיים בצבע אחר עכשיו. מה השאיפות שלך, מה הרגשות, ממה אתה מתפעל, מה אתה חולם. משיב הרוח. תן לך רוח. מדהים. חייבים תרבות. תרבות, להבדיל מכלכלה, שמה התורה נכנסת לנו לחיים. התורה נכנסת לפרטים, וכל הזמן מדברת ומדדקת, ואין, זה לא כלכלה. כלכלה בגדול עובד, שבת, וכל יהיה בסדר. היא לא נכנסת כל זה, תעשה ככה, אל תעשה ככה. כלכלה. בונה מפעל, מפעל למה? מפעל לצינורות. איזה שיטה אתה בונה? תעשה מה שאתה רוצה. אני הרב של המפעל, אין לך מה לעשות. מה? עובד. יופי, תעבדו. רק תשמרו שבת. תשמרו שבת. זה מספיק. בתרבות זה לא ככה. תרבות, התורה נכנסת, כל דבר. מה זה? האם זה, איזה דבר זה מעורר בלב? הגבול בין תרבות לבין בטלה, גדול, ממש דק. בין מושב קדושה למושב לצים, קטן מאוד. יכול להגיד זה אבל, זה כלום. לא, מה פתאום, זה זה עדין, מאוד עדין. יש דברים לא צנועים, יש דברים לא תיאוריים, יש דבר לשון הרע, יש דברים שסתם, זה סתמי, זה חול. יש דבר שהוא, זה שיחה בטלה, זה אין איזה שום דבר. למה זה מועל? למה זה מועיל? זה סתם, זה כלום. תרבות? כמה אנחנו נכנסים, כמה אנחנו מדייקים, מה זה תרבות? יושבים על זה היטב היטב, שבעה נקיים על כל דבר. כל יום! מחליפים את הפתילים, מנקים את השמן, שמים חדש, בודקים, מנקים. זה דבר מאוד מאוד שכל הזמן צריך לעבוד איתו, להתעסק איתו. זה לא כמו השולחן, הלחם נמצא שם. לא, מה פתאום. כל יום מתעסקים עם זה. כי זה נוגע בנפש. זה הרגשות, זה שער הרוח. זה מה יעיף את הנשמה, מה ירומם את ה... מה ייצור את האווירה, מה ילכד את העם. תרבות. ומה שמאחד עם. כלכלה זה חשוב. זה לא מה שמחבר את העם. המנורה מקשה זהב. כולה מקשה. כולה זה מה שמאחד את העם. זה מה שמאחד את האישיות. זה מה שמאחד חברה. זה מה שמאחד העם. אתה יודע מה זה? מה יאחד את העם? מה יהיו הרגשות? מה יהיו הדמיונות? מה יהיו החלומות? מה יהיו המילים? התחושות שיאחדו את האומה, זה, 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 זה תמצית הנפש. מה יהיה השיר שעם ישראל נסחף אחריו? מה יהיה הסיפור? מה תהיה יצירת האומנות שתהפוך למשהו שעם ישראל סביבו ימצא את זהותו? זה דברים שהנשמה תלויה בהם. שמה, צריך כל יום לבדוק טוב טוב. זה מקשה זהב, זה הכל צריך להיות... מאוד מאוד מאורגן היטב, מסודר, נקי נקי, מדויק מדויק, כל יום, אין יום שלא עובדים על זה. אין יום בלי עבודה. לא רק בערב, שזה העיקר, לקראת ההדלקה, גם בבוקר, מטבעים את הנרות עוד פעם. למרות שאין מצוות הדלקה, מצוות הדלקה היא בלילה, בבוקר גם, מטבעים עוד פעם, מה זה בדיוק, פעמיים ביום. מדקדקים, מנקים, מדייקים.
מה זה התרבות של עם ישראל? תרבות זה נושא מאוד רציני. זה נושא כל כך, זה מנפשנו. זה המקשה, זה הזהות, זה הרגשות, זה העם. בתרבות יש מלחמות. תסתכל על מה היוונים יצאו. על המנורה, הכל זה המנורה שם. כשהיוונים באו ללחם זה המנורה. הנס היה במנורה, הכל במנורה. תימו את השמנים. מי דיבר על שולחן הפעם? זה לא היה נושא, היה שם מנורה. מה זה אסתטיקה? מה זה דבר יפה? המנורה יפה. מה זה יופי? מה זה דבר יפה? זו שאלה ענקית, מה זה דבר יפה? מה זה יפה? מה זה לא יפה? שאלה ענקית. איך, זה תחושות, זה משהו מאוד דק. מה נקרא יפה? צריך להשקיע בכלכלה הישראלית, צריך להשקיע בתרבות הישראלית. זה סוג אחר של יחס. זו עבודה שונה לגמרי. מה התורה אומרת ביחס לכלכלה, זה נושא אחד, ומה שתורה אומרת בתרבות זה משהו אחר, זה שתי אמירות שונות. עוסקים בתרבות, התורה נכנסת לפני ועוסקת בכל דבר. אין פרט, פרטי פרטים, כפתורים ופרחים. אם נסתכל טוב על שני הכלים, המנורה והשולחן, השולחן הוא מעץ, מצופה זהב, יש לו טבעות וזר זהב סביב. המנורה מקשה, זהב, אין שם עץ. אין שם עץ. זהב טהור. זהב טהור, הדגש זה שיהיה טהור, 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 זהב, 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 והדגש זה לא הרבה, אלא איכות. בשולחן שיהיה עץ, שיגדל, למה לא? שיצמח. בתרבות אתה לא אומר שיצמח, זה לא הנושא. הנושא זה שיהיה זהב טהור, זה מה שחשוב לי. מצידי שלא יהיה הרבה, אבל שיהיה טוב, שיהיה טהור, שיהיה מדויק, שיהיה אמיתי, שיהיה בדיוק. זה שונה. באמת, גם בתוך הקודש פנימה, אם נסתכל טוב בקודש הקודשים, נראה שבאמת יש שני כלים. שנראה לנו מבט ראשון כלי אחד, אם נעיין טוב, נראה שבקודש הקודשים יש גם שני כלים. יש את הארון ויש את הכפורת. ואם נדייק בפסוקים בתורה, נראה שהארון והכפורת מאוד שונים. הארון, ועשית הארון, עצי שיטים, עצים. וציפית אותם, זהב, כמו השולחן. ויש שם טבעות ובדים, כמו בשולחן. ועשית לו זר זהב סביב, כמו בשולחן. יש הרבה דמיון בין השולחן לארון. גם השולחן, החלות מונחות עליו, עליכם, ומה הארון? גם פסיבי, התורה, הלוחות מונחים בתוכו. מה יש הארון? מונח בתוכו. על הארון נמצאת הכפורת. ועשית הכפורת, מקשה זהב. הכפורת היא מקשה זהב. ומתוך הכפורת יוצאים שני קרובים, מקשה תעשה אותם. זאת אומרת, הכפורת יותר דומה למנורה. היא זהב, אין שם עץ, מקשה, ויש שם איזה יצירת אומנות מסוימת. מה קורה שם בכפורת? לא מונח שם שום דבר. בשולחן מניחים את בארון מניחים את הלוחות. הארון הוא כלי קיבול, שבתוכו מניחים את הלוחות. מה יש שם? מה קורה שם בכפורת, בין הקרובים? מה יש שם? מה מתרחש שם? אין שם לוחות. אין שם ספר תורה. אז מה קורה שם? מה אתם עושים שם? שם הכל מדבר מבין שני הקרובים. יש איזה קול שנשמע מבין שני הקרובים. והיו הקרובים פורסים כנפיים למעלה. זאת אומרת שגם בתוך בית המדרש, בתוך עולם התורה, יש שני צדדים. יש צד בתורה שהוא, העיקר זה להמשיך את לצמוח, צמיחת התורה.
אנשים לומדים תורה, לומדים, מצוין, תצמח, תלמד, תלמד, הכל בסדר. מה? ברוך השם, לומד. טוב מאוד. תלמד עוד הלכות, עוד דינים, עוד גמרות, כמה שיותר יותר טוב. תצמח, תגדל. לשמור על התורה, לזכור אותה, לשנן אותה, שהתורה תהיה מונחת היטב בקרבנו, שהתורה תהיה בתוכנו, שאנחנו נזכה להיות ארון שבתוכו מונחת התורה. נחזור עליה, נשנן אותה, נלמד אותה. היא מונחת בקרבנו. טוב מאוד שהתורה נמצאת בתוכנו עוד ועוד ועוד, זה אנחנו בבחינת, רוצים להיות בבחינת ארון. כמובן, זה לא, זה עץ, עץ קדוש, עץ טוב, מצופה זהב, זה שום. אנחנו רוצים צד אחד בתורה להיות כאלו, כמו שהשולחן נמצאת בתוך, נמצאים בתוכו הלחם הפנים, בתוך עולם התורה, לזכות להיות ארונות של תורה. לזכות להיות בן אדם שהוא ארון. אדם שהתורה נמצאת בקרבו, שוכנת בו. זה דבר גדול. כמה שיותר תלמד, תחזור, תשנן, יותר טוב. אבל יש משהו אחר. יש מימד בתורה שזה לא הלימוד. זה לא הזיכרון, זה לא הידע. זה לא חוכמתה של התורה. יש איזה הערה של המסרים העליונים של התורה שמשתנים לפי הזמן והמקום. הנביא מגיע, אומר, כה אמר השם, ככה וככה. מה זה ידע של תורה? זה לא הלכה, זה לא דין, זה מה זה? זה הרצון של השם, זה דבר השם התגלה אלינו. זה המעוף של התורה. זה התחושות, זה הדמיונות, זה הנבואה, זה רוח הקודש, זה כל אותו עולם עליון שיוצר את כל המסר האדיר הזה של מה זה חיי התורה, שזה לא הידע, זה לא ההבנות, זה לא הזיכרון, זה משהו אחר. זה הנשמה של התורה. שמגיע שלמה המלך, כותב שיר השירים. מה זה? הוא בא לחזור איתך על הלכות, בא לחזור איתך על דינים, הוא בא, אומר, בא להגיד לך המוסר, אל תעשה ככה, אל תעשה ככה. לא, אז מה זה שיר השירים? הוא לא אומר, תגיד לי, תגיד לי, תחזק בדין הזה, תקיים את המצווה הזאת, תיזהר מהעבירה הזאת, תדבר איתי. לא כתוב. מה זה שיר השירים? מה זה? אתה קורא שיר השירים, מה קורה שם? זה התרבות של התורה. שיר השירים אתה קורא, הוא בא לרומם לך את הנשמה, לרומם לך את הרוח, להעיף אותך למקומות עליונים, נסתרים. זה סוד השם ליראה, מקדש את הרוח של... מה זה? זה לא ידע, זה לא אינפורמציה, זה לא הדרכה מעשית. זה הנשמה הפנימית, זה אב טהור. זה הפנימיות של הפנימיות. זה דברי הנבואה, דברך הקודש, סודות התורה. המסרים העליונים שיחידי העולם זוכים להם. קרובים, זה מלאכים, זה דברים נשגבים. כשהקדוש ברוך הוא מגלה עלינו את תורתו, מגלה את תורתו בשניים. בשני קולות. יש כביכול את הכל, נקרא לזה הכל הכלכלי של התורה. הכל ה... ללמוד. ללמוד תורה. אלא עוד דף ועוד דף ועוד דף קדימה. תצמח. תשמור, תזכור, תשנן. ויש קול אחר, זה קול המיוחד. זה לא הקול הרגיל של התורה. זה הערות אלוקיות, נסתרות, נעלמות, של כנפיים. קולות, קול השם. קולה של הנביא, קולה של רוח הקודש, קול הסודות, כל ספרים שמרוממים לנו את הנשמה. מה זה עושה? אדם קורא תהילים. יהודי בא, קורא תהילים. מה קורה לך? אתה קורא תהילים. מה למדת? לא בדיוק למדתי עכשיו. תספר לי, מה למדת? התחזקת באיזה מצווה עכשיו, אתה יודע יותר טוב איך שומרים שבת, התחזקת בלכות ברכות, מה, אתה יודע עכשיו איזה מוסר למדת ונדן לחברו? זה קידש לי את הנשמה. אני אחרי שעת תהילים, הנשמה שלי מתקדשת. תסביר לי מה קרה שם. לא יודע. זה פורסי כנפיים למעלה. זה השפה הפנימית של עם ישראל, קוראים תהילים, הנשמות של עם ישראל כולם, מתקדשות, מקשה אחת, עפים. איך, מה זה? זהב טהור, זה אל תשאל שאלות. זה זהב טהור. זה פלא.
והיו קירובים פורסי כנפיים למעלה. זו הופעה מיוחדת של התורה. כל השם יוצא מבין שני הקרובים, מתפשט, ומי שזוכה, זוכה. מי שזוכה לשמוע, זוכה לשמוע. כל השם יוצא מבהר סיני, יוצא מהר המוריה, יוצא מקודש הקודשים, מי שישמע, ישמע. אריה שאג, מי לא יראה? השם אלוהים דיבר, מי לא ינבא? לא שמעתי. הוא הנביא שמה. תקשיב לו. זה לא ידע. זה לא אינפורמציה. זה משהו אחר. החיים הפנימיים של התורה, הנשמה שמדברת לפי הצורך של המקום והזמן, דברים נעלמים. התרבות שהתורה יוצרת, התרבות הפנימית של התורה, זהב טהור. שהשכינה שורה בישראל, זה מתחיל מבפנים, מה שקורה בקודש הקודשים, בעולמה של תורה, ומתפשט למרחבים של העם, לחיי הכלכלה ולחיי התרבות. שכינה מלאה שורה בנו, אנחנו לומדים את הפרשיות האלו של תרומה בתצווה, ואחר כך בעזרת השם ספר ויקרא, לומדים את כל הקורבנות, ואנחנו לומדים בעצם מעיינים ויוצרים כיסופים אל החיים שאנחנו רוצים שיתגלו בנו, חיים שלמים. אנחנו מבינים שכל עוד זה לא נמצא, עדיין העיקר חסר מן הספר. אם עדיין אין שולחן בבית המקדש, והמנורה עוד לא דולקת, העיקר חסר מן הספר. כי באנו לפה בשביל זה. באנו לפה בשביל בית המקדש, ייבנה. באנו לפה בשביל לראות מנורה ושולחן ומזבח וקורבנות. זה העיקר. בשביל זה באנו לפה. זה עיקר העניינה של האומה הישראלית מסביב למשכן. אנחנו לומדים את כל הפרשיות האלו, וזה בשביל ליצור לנו כיסופים וגעגועים. ולרצות את זה מאוד, וככה להתפלל על זה, ולהרגיש מגע עם זה, ולאט לאט זה יבוא, אנחנו נתקרב לזה, וזה יתקרב אלינו. נסיים בסיפור, שהוא בעצם לקראת מערכה גדולה שמתחילה השבת, פרשת תרומה, ותסתיים, זה מגלגל ספר ביקרא, עד פרשת החרמות. המון המון דינים של מקדש וקודשה וטהרה. בזמן המנדט הבריטי, הבריטים רשמית אמרו, למה אנחנו נותנים ליהודים בית? לא נתנו, אמרו בינתיים אנחנו מחזיקים ולארגן ליהודים בית. יהודים מסכנים, הם כל העולם עושים להם צרות, דורכים עליהם בכל מקום, אז הם צריכים בית, שיהיה למקום שהם יוכלו לחיות את החיים שלהם, מסכנים. פתרון, צריך פתרון לבעיה היהודית. וזה היה כאילו ההסבר הרשמי של בריטניה, למה היא משתפת פעולה עם הציונות בצורה כזאת או אחרת. היה עיתונאי בריטי, הסתובב בארץ, כדרכם של ה... אז הם הסתכל, כי חפר פה, גילה בירושלים, שיש בירושלים ישיבה, כולל של כהנים, שלומדים הלכות בית המקדש, הלכות קורבנות. ומי הנשיא כבוד שלהם? הכהן הגדול מאחר, הרב קוק, נשיא כבוד שלהם. רגע, הוא מה שייך לציונים. הם מסתירים ממנו את האמת. הם אומרים, אנחנו באנו לפה רק בשביל שיתנו לנו בית קטן לחיות בשקט פה, זה לא נכון, הם זוממים.
מה שהם מתכננים באמת, היהודים, זה יום בריר אחד לבנות את בית המקדש. אני כבר מכינים פה את הקורבנות, הם כבר לומדים את זה. והם סתם עושים הצגה, כאילו יש להם רק מניעים סוציאליים, חברתיים, קצת לאומיים. מה פתאום? יש להם מניעים דתיים. מניעים של רצון לבנות את בית המקדש. והולך להיות פה פיצוץ דתי בינם לבין המוסלמים. ואנגליה משתף פעולה עם משהו ש... פרסם כתבה על זה באנגליה. נהיה מהומה. נהיה מהומה גדולה. מיד ראשי ההסתדרות הציונית הוציאו הבהרה. בשום פנים ואופן. מה פתאום? אנחנו לא רוצים לבנות בית המקדש ולא רוצים לעבוד כה. מה פתאום? אנחנו באנו לפה, אין לנו שום מחשבות כזו, לא בתוכניות שלנו. באנו לפה רק בשביל להקים בית לעם היהודי, ואין לנו שום רצון כזה, וזה לא מעניין אותנו. מה פתאום? זה שתם שטויות, אנחנו... שמע על זה הרב קוק. מה זאת אומרת? מה אתם אומרים מה פתאום? אלא מה בשביל מה באנו לפה? בוודאי בשביל זה באנו לפה. בוודאי שבאנו לפה בשביל בית המקדש. בעזרת השם יראה לנו רוח ממרום, ויבנה לנו את בית המקדש, בית הבחירה. איך, מה יהיה? לא יודע, זה הקדוש ברוך הוא יבנה לנו. בוודאי שבאנו לפה בשביל, בשביל מה באנו? בשביל מה התפללנו לציון? ושם נעלה ונראה ונשתחווה לפניך, ותחזינה עינינו בלמה, והשבת העבודה לדביר ביתך, מה לא, זה כלום. בוודאי, אנחנו כל הדורות חלמנו שיבנה בית המקדש במהרה בימינו, ובעזרת השם יישב כהנים לעבודתם, לוויים שאומר, יש לנו חלומות, לא להקטין אותם. לא להגיד, לא להתנער מהחלומות האלו. ללמוד אותם, צריך ללמוד בעיון את כל הדינים, את כל הפסוקים, לעיין, להתעמק, גם בנגלה וגם בפנימיות, ללמוד וללמוד כדי לרומם לנו את השאיפות ואת התקוות. לשם, באמת הרב קוק, הוא רצה לכתוב פירוש על הסידור, עולה טריה, הוא התחיל לכתוב. התחיל לכתוב ברכות השחר, ואז הוא הגיע לקורבנות. במקום להריץ את הקורבנות, נעצר. הוא התחיל כל קורבן לכתוב עליו הרבה. כתב ככה על כל הקורבנות. מלא, למה? זה השאיפות שלנו. לכתוב. זה יצא ארוך, ארוך, ארוך. הגיע רק פסוקי דזמרה, לא זכינו. הוא לא כתב על כל הסדור, הגיע רק תחילת פסוקי דזמרה, כי הוא השקיע בקורבנות כל כך הרבה. כתב, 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 כתב על הקורבנות. כי זה הנשמה שלנו, זה החיים שלנו. פרשיות הקרובות, לעיין בהם, לקרוא אותם טוב. להסתכל בפסוקים, להתבונן, גם ברובד ההלכתי וגם ברובד הפנימי, את המשמעויות. אחר כך בעזרת השם בקורבנות, כדי שהתפילות שלנו יהיו תפילות מלאות מלאות השתוקקות לבניין המקדש, והקדוש ברוך הוא יחוס, ירחם עלינו. ישרה את שכינתו, יחזיר אותנו למקום האמיתי שלנו, ונזכה לעבודת השם המלאה, והמבורכת, שתאיר אור חדש, אור גדול, אור חדש על ציון תאיר, נזכה כולנו מהרה לאורו. בשורות טובות, שבוע טוב.